הכותל מבחינתי מאוד מיוחד, כי זה מקום שאתה גאה ביהדות שלך, אתה רגוע, רק אתה ואלוקים. אתם בני ובנות המצווה של אלה שמסרו את נפשם למען ארץ ישראל ולמען עם ישראל. האירוע הזה הוא האירוע המרגש ביותר שיש לנו כאן במקום הקדוש הזה. אנחנו בעיצומה של מלחמה קשה שנכפתה עלינו, ולצערנו וכאבנו, מחיר ההגנה על המולדת שכולנו משלמים, ואתם במיוחד, הוא גדול וקשה מנשוא. היום הגענו כי לבת שלי של בת מצווה, אבא שלה נרצח בשביל הסרט בחנת דירות במשטרה. בעלי היה הרב בשבס, שנהרג באסון הכרמל, ובמסגרת הזאת שהבת שלי אוריה, שקרויה על שמו, חגיגה בת מצווה, הגענו לכאן. זה התחיל מסיור פה לתוך ארכיאולוגיה שראינו, דברים מדהימים. גרם לנו מאוד להתרגשות עם אביתר בנאי, שבשיר אבא גרם לכולנו, אני יודעתי, לדמוע. שמחתי לבוא היום כי אני אוהבת מאוד את ירושלים, אני אוהבת במיוחד את הכותל. תומת צהל זה ילדים שאין להם אבא בבית שמלווה אותם לשמחה המיוחדת הזו. אולי הם התייתמו מאבא, אבל עם ישראל לקח אחריות מלאה עליהם, ואנחנו שמחים בשמחה שלהם, זה השמחה של כולנו. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם. אלוהינו מלך העולם. שקרשנו בנצבנו. עלינו לתורה, היה ממש משמח. התרגשתי מאוד, כולם עלו ביחד. בעיקר רגש אותי שעשינו את זה בכותל, עם משמעות והכל, מאוד מרגש. בשמחת תורה עצרנו באמצע התפילה המיוחדת של תפילת הנערים. אנחנו עכשיו נעשה אותה מתוך שמחה בעזרת השם. נברך את כל נערי הבר מצווה ונערות הבת מצווה שהגיעו לכאן. אני מאוד התרגשתי עם זה שקראו את התפילה ושאנשים היו שמחים, כי אני לא יכולה לעשות את זה עם אבא שלי וחשבתי שאני אהיה ממש עצובה, ואני לא כזה עצובה כרגע כי ממש כיף פה. מה שרגש אותי באירוע זה שלא רק אני חגגתי היום בר מצווה, והרבה ילדים באו וחגגו איתי. זה אירוע מרגש, ופעם בחיים.